טוב, תן לי את הכותרות הראשיות. Uh, סוריה, התקפה קשה על העיר חומס בטנקים ומטוסים, העיר כמעט הושמדה. מה עוד? מצרים, 50 הרוגים בעימותים אלימים בקהיר, המדינה על סף מלחמת אחים. אוקיי, okay, נקסט. לבנון, 18 הרוגים בפיצוץ מכונית תופת בלב ביירות. בלב ביירות, אוקיי, okay, ואצלנו? Uh, כלבלב, נלכד במנוע מכונית וחולץ בשלום. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמאמינה בכל ליבה בכלכלה חופשית, כלכלה מבוקרת, יד קשה, יד רכה, העלאת מיסים, הורדת מיסים, ובכל דבר שהוא ההפך מהמשפט הקודם. ונפתח בכמה ידיעות. ביקורת בארצות הברית על הנשיא אובמה, שבעת המשבר במצרים יצא לחופשה. דובר הבית הלבן הסביר, בעקבות ניסיון העבר הוחלט כי זו הדרך הטובה ביותר של הנשיא לטפל במשברים בעולם. ידיעות אחרונות פרסם ריאיון בכתבת צבע ארוכה עם הסטנדאפיסטית הבדואית פאטמה, אך לאחר מכן התברר כי מדובר בגילה צימרמן, סטנדאפיסטית מרחובות. כעת מנסים לברר מי הסטנדאפיסט המתחזה לחבר כנסת בשם אחמד טיבי. מחסן תחמושת של המורדים הופצץ בסוריה. המורדים הציגו את התמונות בפני כתבים זרים ואמרו כי זה היה מחסן תחמושת צעיר וחף מפשע, שכלל לא התעניין בפוליט כשיהיה גדול. אביב חדש במצרים, אחרי שנה של שלטון איסלאמיסטי קיצוני, שוב עולים הכוחות הדמוקרטיים לשלטון. לפני שנה שמחת כשמורסי נבחר. ברור, <laughs> הוא נבחר בבחירות חופשיות, אבל עכשיו רצון העם הוא לעשות הפיכה צבאית, דמוקרטית, נגד אלה שהוא בחר באופן דמוקרטי. כמה אתה מדבר, אלי? כמה? שלום למר חליל מג'נון, השר המצרי לענייני קונספירציות.

مرسي ها كلبها ابو قيد هو هيا السخين شي لمساد مش الارض صوت بريد اف زي ما شاء مقطع مبارك مبارك ها كلبها ابو قيد هو هيا السخين شي لمساد مش الارض صوت بريد عج شي مرسي مرسي هالكلب ابو قيد هالسخين شي لمساد مش الارض صوت بريد ذي هو والله مبارك فرشناب كيلي في وضاف حد له النصوتو لدبر عم مجدي هتصينور ده اخشاب صف صف اجيه عدلي منصور اكيد הדאגה היחידה שלנו זה האחים המוסלמים, הם מאוד חזקים, מאוד קצוניים, כועסים שככה המשטר האסלאמיסטי נפל. אבל אתם הרי תוקפים אותם בסיני. אה, ארגון האחים המוסלמים, אלה אנחנו אוכלים אותם בלי פול. אז למי התכוונת? לאחים המוסלמים שלנו, אובמה והיועצים שלו, ייתכן שהם יעשו עוד הפיכה עממית ואז העמם מצרי, הזקוף, יוריד את עדלי מנסור, הקלבה בוגד הסוכן של המוסד ושל ארצות הברית ויאנוס את הכתבת של ה-CNN. זאת עם הג'ינס. למה תמיד חייבים לאנוס כתבת? אני אמרתי שהיא חייבת להיות כתבת? רגע, רגע, אם אדלי מנסור הוא סוכן של המוסד וארצות הברית

לפי החוק במצרים, אם האישה מתה, אפשר גם שש שעות אחר. השר מג'נון, ספר לנו על תפקיד הרשתות החברתיות בהפגנות בתחריר, האם שוב הייתה זו מהפכת הטוויטר והפייסבוק כמקובל במדינה מפותחת? בוודאי. העם המצרי המצייץ נעזר בטכנולוגיות מתקדמות ועושה רק מהפכה מודרנית. במדינה בשליש מהגברים וחצי מהנשים לא יודעים קרוא וכתוב? אין בעיה, נפתח קורסים לנשים שיבואו ללמוד. אבל... בג'ינס. מועצת העיר האסלאמית אצ'ה שבאינדונזיה קבעה בחוק שלנשים אסור לשחרר נפיחות. ארגוני הנשים איימו שההחלטה לא תעבור בלי רעש. שתי קבוצות שהתחרו על עליית ליגה בניגריה ניצחו בתוצאות 79-0 ו-67-0. בהתאחדות הניגרית אומרים כי התחילו לחשוד כאשר השוער הפיל שחקן ברחבה ובעט בעצמו את הפנדל. אנשים חושבים שאם אני חילוני וגר ברמת השרון, אין לי כבוד למסורת ישראל. זה לי סטיגמה כזאת שחושבים עלינו. אז יש לי חדשות בשבילכם. קודם כל, אני מבית מסורתי. סבתא שלי הייתה מדליקה נרות כל יום שישי, ואני צם ביום כיפור. אני לא מתבייש בזה. אני יהודי. אני חושב שיש המון חוכמה ביהדות. ואני אומר, צדיק באמונתו יחיה. תלמדו, צדיק, ולא איש באמונתו יחיה. כמו שאומרים כל אלה שאין להם מושג, וזה מספר חבקוק. אני יודע טוב מאוד מה זה שלושת השבועות ותשעת הימים. אתם מאמינים לי שבכיתי? שבכיתי בדמעות כשלמדתי על זה, איך יהודים בזמנים הכי קשים עדיין נלחמו זה בזה, שרפו זה לזה מחסני תבואה, לא ידעו לעמוד יחד מול הסכנה? אני כואב, כיהודי. על מה שקרה בתשעה באב. ולגמרי ברורה לי המסקנה, מה אנחנו יחד, כעם, חייבים לעשות. להיכנס בחרדים, לייבש את המתנחלים, לפרק את המאחזים, לסגור את הישיבות, לכלוא את הרבנים, ולהחרים את אריאל. שלעולם לא יחזור מה שקרה פה פעם. שלא יסתובבו לי פה כל אחד עם הדעות שלו. אה, ולסגור את ישראל היום. נסיים בידיעה משמחת, האלוף במילואים יואב גלנט נבחר לשמש כפרשן של ערוץ 2 על ההפיכה הצבאית במצרים. גלנט הסביר בחרו בי כי מי כמוני יודע איך זה כאשר אנשי צבא קושרים קשר להדיח אותך. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. אב עיתונות אמיצה <עביית>